חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש, שהיום אנחנו הולכים להכין שקדי מרק. ומי איתך פה? יש לי פה אורח. זה ניב היוטיובר, יש לו ערוץ יוטיוב. ועכשיו אנחנו מתחילים להכין כוס קטנה של ככה. כן, ועכשיו כך. לא, זה הרבה תוריד. טיפה, תוריד. ככה. כן, ככה. תוריד. אוקיי חברים, עשינו את זה. עכשיו רק נשאר רק את השקדי מרק. זה לערבב, לא שם ככה, לערבב את זה. אוקיי חברים, התחלנו ועכשיו אנחנו ממש פותחים. שימו גורמים. מהר.